הילד שטיפלתי בו. נכון, רגע, אז עכשיו זה בווידאו, אז תגיד לה משהו. אני אוהב אותה מאוד מאוד. אני מצאת את הדברים האלה, זה מגיע. אני מפגש עוד הרבה שנים טובות, אמן. אני מחליט לך. אתה יודע שאתה צליח. תודה רבה. יכולה להעלות את זה לאתר היוטיוב שלי? טוב, תודה לך. בהצלחה.